חדשות ספורט יום ראשון 12 בנובמבר. אתמול במוקדמות המונדיאל העפילה מרוקו למונדיאל עם ניצחון חוץ 2-0 על חוף השנהב. חוף השנהב לא תשחק במונדיאל. אתמול העפילה גם טוניסיה למונדיאל עם שוויון 0-0 מול לוב. היום במוקדמות המונדיאל בשלב הפלייאוף משחק גומלין יוון מול קרואטיה ושווייץ מול צפון אירלנד. כדורגל, אתמול במשחקי ידידות מרכזיים הפסידה רוסיה 0-1 לארגנטינה. ספרד ניצחה 5-0 את קוסטה ריקה. כדורגל, אל יניב ברדה שוחרר מבית החולים. נאחלו החלמה מהירה. כדורסל, אתמול בליגה הישראלית בכדורסל הפסידה מכבי אשדוד 80-90 למכבי תל אביב. הפועל ירושלים עם מאמנה החדש מודי מאור ניצחה 74-59 את נס ציונה. כדורסל, היום בליגה הישראלית בכדורסל הפועל אילת מול בני הרצליה. והיום כמו כן במשחק נוסף שיהיה היום בליגה הישראלית בכדורסל התמודדו הפועל חולון מול מכבי ראשון לציון. עד כאן חדשות ספורט, להתראות.